Genesis 2, פרק ב' ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבוד ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם. ביום עשות אדוני אלוהים ארץ ושמיים, וכל שיח השדה טרם יהיה וארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח, כי לא המטיר אדוני אלוהים על הארץ, ואדם אין לעבוד את האדמה. ועד יעלה מן הארץ, והשקע את כל פני האדמה. ויצר אדוני אלוהים את האדם אפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. ויתה אדוני אלוהים גן בעדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר. ויצמח אדוני אלוהים מן האדמה, כל עץ נחמד למראה, וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם יפרד והיה לארבעה ראשים. שם האחד פישון, הוא הסובב את כל ארץ החבילה אשר שם הזהב. וזהב הארץ ההיא טוב, שם הבדולח ואבן השוהם. ושם הנער השני גיחון, הוא הסובב את כל ארץ קוש. ושם הנער השלישי חידקל, הוא ההולך קדמת אשור. והנער הרביעי הוא פרט. ויקח אדוני אלוהים את האדם, ויניחהו בגן עדן, לעובדה ולשומרה. ויצב אדוני אלוהים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. כי ביום אוכלך ממנו, מות תמות. ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. ויצר אדוני אלוהים מן האדמה, כל חיית השדה, ואת כל עוף השמיים, ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו האדם, נפש חיה הוא שמו. ויקרא האדם שמות לכל הבהמה, ולעוף השמיים, ולכל חיית השדה, ולאדם לא מצא עזר כנגדו. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם, וישן, ויקח אחת מצלעותיו, ויסגור בשר תחתנה. ויבן אדוני אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה, ויביאה אל האדם. ויאמר האדם, זאת הפעם, עצם מעצמי ובשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי מאיש לוקח הזאת. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. ויהיו שניהם ערומים, האדם ואשתו, ולא יתבוששו. This concludes the reading of chapter 2, Perek Bet.